כבר עשור שאנו מנסים להבין מה קורה בממסד שבו אני נוכח כעת, ישיבת בני עקיבא, גבעת שמואל. איתנו נמצאים 3 שתולים של מדינות ערב שעברו פה לימוד מהיותם תלמידי כיתות ז' עד הכניסה לחיים אמיתיים תחת החלטותיהם של מנהלי הממסד. בראשם הרב יוסף שטאווי. הרב הזה לא יאומן, מקטנות הוא יודע כל דבר שאני עושה, מגנבת חולצות עד גנבת פחיות בחמישי. תסביר לך מה, הרב שטאווי הזה ממש ג'יימס בונד. כל הפסקה רציתי ללכת לקונדו לקנות לעצמי משהו לאכול, כי לא היו מכונות, ולא משנה מה הייתי עושה, תמיד הוא היה תופס אותי. בוא אני אספר לך סיפור. מתכונת מתמטיקה כיתה י"א. הגעתי למבחן שאני לא יודע כלום. הסלקתי את המבחן איכשהו. איך שאני מגיע לעשות את המבחן, הרב שטאווי מה הבטיח החוצה? איך הוא גילה? אתם בסדר, מבחנים, קונדו, אבל אני יום אחד הגעתי לישיבה עם מכנס קצר. הוא הגיע לישיבה ב-11 משילו, מתחיל לצעוק עליי, מה זה? מכנס קצר, בוקסר בישיבה, עוף הביתה, ואני התביישתי, יש לי בושה, מה, אתה מתבייש? כן, גם אותי. יום אחד באתי עם מכנס ארוך על הקצר, והוא עם העיני נץ שלו בא, מסתכל עליי, בא, רואה שיש לי, לא יודע איך הוא ראה, לא יודע. הוא בא, מגלה שיש לי מכנס קצר, אמר לי, דפק לי בפנימיה בבית, אמר לי, מה אתה בא עם מכנס קצר, מה הקטע? על כל דבר הוא הצליח לתפוס אתכם, ממש סוכן חשאי. מדובר באדם מסוכן. כתב האישום החריף שמציגים השלושה נגד הממסד הדתי מוציא לחצר הישיבה גם כמה מרבני המוסד. איפה הגבול בין בכיינות, משמעת, שמבחינתי זה מה ששמעתי רוב הזמן, גם אם זה לא נעים לשמוע, מבחינתי זה בכיינות. הטענות תמיד נשארו אותם טענות. תראה, אם אתה לא יכול להתפתח, אתה לא יכול להתפתח. עוד משפט אחד, אני אתן לך מקום. לא, אני לא... עוד משפט אחד, משפט אחרון. אתה לא יכול להתפתח. אני אתן לך לדבר, רק משפט אחרון. אם אתה לא מקשיב, אתה לא יכול להסתמך על מה שאתה רואה. אני מקשיב בהכל. הנה תראו, הרב שטאווי מגיע, בואו נראה מה הוא יגיד. אני הרב שטאווי, לא שטאווי! סליחה, שטאווי. הסוד שלי זה אהבת המקצוע! אני אוהב לראות את הפחד בעיניים של התלמידים שהם נתפסים! כולם חושבים שהם יכולים להתחמק ממני, אך יש לי בשורה בשבילהם! הם לא! אני לא רוצה להתגרות יותר מדי! אך כולם יודעים למעשה את הסיפור האמיתי שלי! הרב יוסף שטאווי הזה הוא גיבור על!